טוב, בעזרת השם אנחנו נתחיל את השיעור. בגדול אמרנו שאנחנו נעסוק בהגדה של פסח, אבל לפני שנעסוק בהגדה של פסח, ואני גם אעמוד אחר כך על כך מה אנחנו נעמוד בהגדה של פסח, נראה אולי סקירה כללית על מהלך ליל הסדר, כי בלב הכי המהלך הזה גם משולב בהגדה עצמה. אני רוצה לעבור על כמה דברים עקרוניים בצורה מאוד כללית, ואחרי כן נתייחס לשיעור הספציפי בנושא ההגדה של פסח. נקודה ראשונה בהערכות שלנו לקראת ליל הסדר, מה הן המצוות הנוהגות בליל הסדר. כל המצוות שנוהגות בליל הסדר, אנחנו הרי מרבים בעשייה בכל הלילה הזה כולו. המצוות מתחלקות לשלוש קבוצות, שלושה סוגים של מצוות. יש מצוות שהן מן התורה, יש מצוות שהן מדרבנן, ויש מצוות, אולי לא נגדיר אותן מצוות, אבל עשייה שהן בעצם מתוך מנהג. עכשיו, מה המצוות שהן מן התורה ומה מדרבנן וכו'? המצוות שמן התורה זה מצוות והגעת לבנך, וזה בעצם מסביב להגדה, והגעת לבנך ביום ההוא. זאת מצוות עשה של תורה, ואנחנו נעמוד על כך אחרי כן מה המשמעות באמת של ההגדה. מצווה שנייה שהיא מן התורה זה אכילת מצה, אכילת מצה בליל הסדר, זה גם כן מצווה מן התורה. יש כאלה שרוצים לראות ברמב"ם שגם העניין של הסיבה, אני אעמוד על כך אחרי כן, שגם הסיבה היא מן התורה, אבל אמרתי לא כולם נוקטים בגישה הזאת. יש מי שרואה בשיטת הרמב"ם שהוא רואה שהסיבה היא מן התורה, אבל בכל אופן לפי רוב הפוסקים, כמו שאמרתי, שתי מצוות הן מן התורה, מצוות והגעת ומצוות אכילת מצה. אז זה סוג ראשון של מצוות. סוג שני של מצוות הן מצוות מדרבנן. מה הן המצוות מדרבנן? אכילת מרור, 4 כוסות, כרפס וחרוסת, אלה הן מדרבנן. לגבי מרור, לכאורה מרור, 4 כוסות, כרפס וחרוסת, אלה הן מצוות מדרבנן. לגבי מרור יש קצת דיון בפוסקים. למה? כי כתוב בתורה על מצות ומרורים יאכלוהו. מה הדרך לאכול קורבן פסח? התורה נותנת לנו הנחיה על מצות ומרורים. אז למה אנחנו אומרים שמרור הוא מדרבנן? כי אין לנו היום קורבן פסח. כיוון שאין קורבן פסח והתורה כורכת את המרור עם קורבן פסח, לכן מרור היום הוא מדרבנן. אז אם כן נשאלת השאלה, אז גם מצה, הרי כתוב על מצות ומרורים יאכלו, אז גם מצה לכאורה צריכה להיות מדרבנן. התשובה לכך היא כי לגבי מצה יש לנו פסוק נוסף. מה הפסוק הנוסף לגבי מצה? בערב תאכלו מצות. אז כיוון שכתוב פסוק מיוחד בערב תאכלו מצות, יצא שמצה נשארת מצווה מדאורייתא. אז זה הקבוצה השנייה. קבוצה שלישית אמרתי, אולי זה לא בגדר מצווה, זה תקנות של דרבנן, זה זרוע וביצה. הזרוע זה זכר לקורבן פסח, הביצה זכר לקורבן חגיגה. אז אם כן אנחנו מסכמים את הנקודה הראשונה, מהן המצוות שאנחנו מתעסקים בהן בליל הסדר. אמרנו קבוצה ראשונה מצוות מן התורה, קבוצה שנייה מצוות מדרבנן, קבוצה שלישית שהם בעצם יותר נכון לומר שהם תקנות או מנהגים של חז"ל. נקודה שנייה, והיא חשובה מאוד בהבנת המבנה של הסדר, המיקום של הכוסות. אמרנו שצריכים לשתות 4 כוסות. איפה ממוקמים הכוסות? בדרך כלל בגדול תלוי בכל בית, בכל משפחה, אבל הסדר נערך בערך בסביבות 3-4 שעות. וה4 כוסות מפוזרים על פני 4 שעות הללו. אז בהחלט אפשר לאבד את הכיוון ולא יודעים מה אנחנו עושים עכשיו. אז אני אזכיר עכשיו מהו המיקום של הכוסות, ואנחנו נתייחס גם לגבי הצורך לברך על הכוסות. המיקום של הכוסות ככה, כוס ראשונה זה בקידוש, כוס שנייה עם סיום ההגדה, כשאנחנו מברכים ברוך אתה השם גאל ישראל, שותים כוס שנייה, כוס שלישית בברכת המזון, אחרי השלב של הסעודה שזה עורך. אחרי ברכת המזון? כן, אחרי ברכת המזון, ואחרי כן כוס רביעית בסוף הסדר ממש עם ההלל נשמת כל חי וכו' וכו'. זה המיקום של הכוסות וצריכים לזכור. שמה שחשוב לזכור, ובעיקר כשאנחנו מתחילים בקידוש,
צריך להזכיר לכל המסובים. בדרך כלל, בשבתות וימים טובים, לא חובה לחלק לכל אחד כוס וכוס לידו. אז הוא בעל הבית, מקדש על כוס, הוא מעביר, או כוס קטנה, אבל בליל הסדר צריכים להקפיד שכל אחד מהמסובים יהיה לו כוס משלו, כוס שמכיל 86 גרם, וכל אחד צריך להבין שהוא חייב לשתות רובה של הכוס. אז כבר בקידוש אנחנו כבר נערכים, וצריך להזהיר את המשתתפים, את המסובים, לכוון בקידוש שזה כבר כוס ראשונה. למה אני צריכה לבדוק, אחד צריך לבדוק לשני? איך? זה... כן, בבקשה, מה את אומרת? אני מוזגת לו והיא מוזגת לה. למה אני... יש כל זה לא, כנראה לא מנהג בכל הקהילות, אבל אם יש, זה דרך כבוד, מעבר לזה לא. רצוי רק שזה לא יגרום לי דיבורים ולכל מיני הפסקות. אני יכולה לבדוק לעצמי? בהחלט. לגבי בעל הבית, זה שעושה עורך את הסדר, עושה את הקידוש, כתוב אחרים מוזגים לו, כי זה דרך חירות, זה דרך כבוד. אבל לא חובה שכל אחד מישהו אחר ימזוג לו, זה בכלל לא חובה. רק זה שעורך את הסדר, זה מפגין יותר את הכבוד, את החירות וכו' וכו'. אז אמרנו שכוס ראשונה היא, כוס ראשונה של הקידוש, היא כבר כוס ראשונה בארבע כוסות. עכשיו, זה שעורך את הסדר, לפני שהוא מתחיל לברך, וזה חשוב מאוד, לפני שהוא מתחיל לברך, להגיד למסובים, אתם תכוונו לתת ידי חובה, כי הכוס הראשונה היא כבר כוס של קידוש. דבר נוסף, חובה לשתות את הכוסות, ונחמד על כך לכן בהסיבה. אם לא שותים בהסיבה, מסתבכים. לפי השולחן ערוך צריך לחזור עוד פעם ולשתות. ואחרי כן, כשמברכים שהחיינו, כבר בקידוש, העורך הסדר צריך להגיד להם, תכוונו בברכת שהחיינו, גם לגבי ליל הסדר עצמו, לגבי כל המצוות שאנחנו עושים בליל הסדר, אכילת מצה, מרור, כל הביצועים שאנחנו עושים בליל הסדר, ואחרי כן גם שהחיינו זה גם על היום טוב. כלומר, אתם שמים לב, יש פה הרבה דברים שאנחנו צריכים להכניס בכוונה של ברכת שהחיינו, וזה תפקידו של עורך הסדר להגיד מראש לפני שמתחילים, כי אחרי כן אי אפשר כבר לדבר. אז זה לגבי הנושא של הכוס ראשונה. כוס שנייה אמרנו, זה בברכת גאל ישראל, עוד מעט אני אחזור לכך לגבי הברכות. שלישית אמרנו ברכת המזון, ורביעית בסוף ההלל. עכשיו לגבי ברכה על הכוסות, יש פה שני מנהגים מרכזיים, והתימנים נפלו בין הכיסאות. מה הכוונה? מנהג האשכנזים שמברכים על כל כוס וכוס, וזוהי גם שיטת הרמב"ם. במקרה זה דווקא האשכנזים פוסקים כמו הרמב"ם, והספרדים פוסקים כמו הראש, מה שבדרך כלל זה הפוך. אבל על כל פנים, אשכנזים מברכים על כל כוס וכוס. אם אני אספיק אני אגיד מה הסיבה, למה הם טוענים צריך לברך על כל כוס וכוס, ואילו לפי מנהג הספרדים מברכים על כוס ראשונה ועל כוס שלישית, אבל כוס שנייה וכוס רביעית לא צריך לברך. אני חוזר עוד פעם ואני מסביר גם למה. אמרתי שמנהג האשכנזים מברכים על כל הכוסות כולם. אם אנחנו כבר עומדים פה, התימנים מתחלקים לשתי קבוצות. אלה שהם בלדים, לפי הרמב"ם, הם באמת נוהגים כמו מנהג האשכנזים, מברכים על כל כוס וכוס. אלה שהם שמי, נוהגים כמו השולחן ערוך, כמו הספרדים, מברכים רק על כוס ראשונה ועל כוס שלישית. מה, בורפי הגפן, כן. אז עכשיו, מה שקורה, לפעמים קורה בלגן בסדר שמחזיקים הרבה אגדות, ולא כל האגדות אחידות. יש אגדה שהיא בנוסח אשכנז, יש אגדה בנוסח ספרד, אני יודע כל מיני נוסחאות שונות, ולכן מה שיקרה מצב כזה. נאמר, מגיעים לכוס שנייה, לא צריך לברך. פתאום הוא צריך, לא, צריך לברך, אני כתוב בהגדה. הוא אומר, אבל אצלי בהגדה לא כתוב. לכן צריך להבהיר להם את זה בהתחלת הסדר. עדיף יותר אם כולם יחזיקו אגדה אחידה. זה עדיף יותר. טוב, אני לא אסביר עכשיו מה הסיבות למחלוקות, כי אני רוצה להגיע בסופו של דבר להגדה של פסח, אבל הזמן יש לנו הרבה עבודה. עכשיו אנחנו עוברים לנקודה של הסיבה. אמרתי שהנושא של הסיבה זה דבר מאוד חשוב, לפי הרמב"ם אפילו זה מדאורייתא, אז אני אסביר מתי כן צריכים להסב, מתי לא צריכים להסב. איך מסבים? מיד, אני אסביר את הדברים. אני אסביר עכשיו מתי, באילו ביצועים צריך להסב ובאילו ביצועים לא. כל העשיות וכל המצוות וכל הפעולות שאנחנו עושים בליל הסדר מתחלקות לשלוש קבוצות בקשר הזה של הסיבה. יש פעולות שהן מאפיינות חירות, יש פעולות שהן מסמלות שעבוד, ויש פעולות שהן רשות, זה לא שעבוד ולא חירות.
כל הפעולות שעושים אותם להפגין את החירות חייבים לעשות בסיבה, ואם לא עשו הסיבה לא יוצאים ידי חובה. ואני תכף אגיד מה הם. פעולות שעושים לצורך שהן מסמלות שעבוד לא צריך להסב, ופעולות שהן רשות זה תלוי באדם, תרצה יסב, לא ירצה לא חובה להסב. עכשיו אני הולך להסביר גם איך מסבים וגם במה מסבים. אמרנו שהקבוצה הראשונה זה פעולות שהן מסמלות חירות. מה הם הפעולות שמסמלות חירות וחובה להסב בהן? אז ראשית כל 4 כוסות, כל 4 כוסות, היות והם מסמלים 4 ראשונות של גאולה, חייבים להסב ב4 כוסות. אחרי כן אכילת מצה, כי המצה זכר ליציאת מצרים זה חירות. המצב השלישי זה כורך. בכורך יש קצת בעיה ואני אסביר מה הכוונה. המרור מסמל את השעבוד, לכן לא צריך להסב. אוכלים את הכזית מרור בלי להסב. עכשיו כשאנחנו כורכים, אנחנו לוקחים גם מצה וגם מרור. אז מה אתה עושה עכשיו? להסב או לא להסב? אנחנו אומרים שבמקרה כזה המצה עדיפה יותר, ובגלל המצה שיש בכורך צריכים להסב. אז אם כן אני חוזר, אנחנו מסבים ב4 כוסות, מסבים באכילת מצה, אכילת המצווה הראשונה, בכורך מצד המצה, ואחרי כן באפיקומן. אלה 4 דברים שצריכים להסב. אם לא הסב, האדם מסתבך, הכניס את עצמו למחלוקות הפוסקים. מרור אמרנו מסמל שעבוד, לא צריך להסב, ואילו יתר הדברים שהם רשות, כמו אכילת הארוחה, אמירת ההגדה ועוד דברים אחרים, תלוי במצב רוח של האדם, ירצה יסב, לא ירצה לא יסב. עכשיו איך מסבים, וצריך להרגין את זה מראש, בעל הבית, בעלת הבית צריכים לדאוג לכך מראש, להסב ככה בצד שמאל, כן, להישען על צד שמאל, נניח, כיסא כזה זה טוב, אז אתה נשען על צד שמאל, לא על צד ימין, ולא להסב ככה, ולא להסב עם הגב אחורה, שום פוזות לא, רק ישיבה נוחה, שהתנוחה היא בצד שמאל, וזה נוח, וזה מצד... לא להישען, זה לא הטיה. נכון, לא להטות, נכון, לא, כי זה כבר, הוא שוכב כבר. כן, הטיה היא שענות על צד שמאל, זה הכל, נכון, נכון. ברוך אתה, הכל יבוא. אמן, אז תברך בכל שנענה. טוב, בפעם הבאה. לא, בסדר, את צודקת, 100%. אם למשל היית עכשיו מוסיף סוכר, היית צריך לברך שוב? סוכר? נניח. לא, לא, לא. זה תפל לגבי השתייה עצמה. טוב, עוד פרט קטן, ואז אנחנו נעבור לנושא שלנו, אגדה של פסח, סדר הקערה. איך צריך להיות סדר הקערה? אם אתם תראו, יש באגדות כל מיני ציורים, יש לפי מנהג הארי, יש לפי מנהג ההלכה, לפי הקבלה, כל מיני מנהגים שונים. אני אומר את המנהג שצריך להיות על פי שיעורת ההלכה. זה מה שכתוב בשולחן ערוך, וכך כותב הרמה, שיסדר את הקערה לפי ההלכה, באופן כזה שלא יצטרך לעבור על המצוות. אז אני אסביר בדיוק איך הקערה צריכה להיות, שלא מדלגים ולא מעבירים על המצוות. בסך הכל, אנחנו מניחים על הקערה 7 פריטים. 7 פריטים אנחנו מניחים על הקערה. הפריטים האלה צריכים להיות מסודרים בצורה כזאת. 3 פריטים מצד ימין, 3 פריטים מצד שמאל, ואחד הפריטים שהוא המרכזי הוא יושב באמצע הקערה. עכשיו איך אנחנו עורכים את הפריטים האלה, איך הם יושבים בקערה? כמו שאמרתי, העיקרון צריך להיות מסדרים את הקערה באופן כזה שלא מעבירים על המצוות. אז אני מתחיל אצלי, אני עכשיו יושב פה, הקערה לפניי, אני צריך לשים לפניי הזוג הראשון. דרך אגב, אמרתי 3 ו3, כל 6 הפריטים הם מקבילים 3 זוגות, זוג אחד מימין ואחד משמאל, כאשר כל אלה שמצד ימין הם דברי מאכל, ואלה שמצד שמאל הם לפתנים. עכשיו, איך אנחנו עושים את 6 הפריטים הללו? אנחנו מתחילים את הביצוע עם קרפס. אז הקרפס צריך להיות בצד ימין הראשון, קרוב אלינו, מצד שמאל ממלח או חומץ, כי את הקרפס אנחנו מטבלים במלח או במחומץ, אז זה זוג ראשון. אז זה עיגול בעצם. לא, מי שיש לה עיגול, תלך למוסך תרבע את זה. לא חובה, לא חובה. על כל פנים, זוג ראשון אמרתי, זה קרפס ומלח, הם נמצאים לפנינו, כי אנחנו מתחילים עם הביצוע שלהם. מה אנחנו נבצע הלאה? כדי שהורחס קרפס יחד, מוציא מצה. השלב הבא שאנחנו נפגוש זה המצה. אז המצה צריכה להיות במרכז של הקערה, מעל לקרפס ומעל למלח.
היא באה בתור 3 המצות, נסביר אחרי כן למה צריך 3 מצות. הזוג השני מעל המצה זה המרור והחרוסת, כי אנחנו אוכלים את המרור אחרי המצה, אנחנו מטבלים אותו בחרוסת, זה הזוג השני. הזוג השלישי זה זרוע וביצה, הם לגמרי למעלה, כי לא תמיד אוכלים אותם, חוץ מזה אמרתי זה מנהג, זה לא שייך אורגינל לסדר עצמו. מה שכן כתוב בהלכה, רצוי מאוד לשמור על הצורה של הקערה עד סוף הסדר. כלומר, אם יש כאלה שאוכלים ביצים באמצע הסדר, שיהיה להם לבריאות, או יש כאלה שמותר לאכול צלי. אם אוכלים צלי או לא, זה מחלוקת בין כל קהילה, כל בית ינהגו לפי מנהגו, אבל גם אם אוכלים, רצוי מאוד שישאר זכר מהזרוע וזכר מביצה עד סוף הסדר כולו. אז זה הצורה של הקערה. יש גולה של הזרוע, כן. נשים אותה במעיל של בבק, לבן, ואז בחורף הוא ככה יתפלא שיש לו זרוע בעזרת השם באותה שנה. יפה. יותר יפה. רק הוא רק צריך לשים, הוא צריך רק לחם תמיד קוביות קרח. קוביות. וגם עם הקערה, שלמחרת לאכול מהקערה כל מה שיש לאכול. כן, זה כבר מנהגים, כל קהילה יש לה את המנהגים שלה. סגולות, עוד יותר, אז עוד יותר. טוב, בואו נתקדם בבקשה. כן, בבקשה. כן. קערת סדר, כל אחד עושה אחרת. יש כאלה, על המצות האלה מסתדרים, יש כאלה מסביב מסתדרים, מה רצוי, אמרתי, מה שאני אמרתי עכשיו זה לפי ההלכה, כדי שלא לעבור על המצוות, בשולחן ערוך כדי להעדיף את הסדר הזה, זה הכל. אבל אם יש כאלה שהם חיים על פי עולם הקבלה, על פי רזות, סמלים, סודות וכולי, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. זאת הצורה המומלצת. על המצות שמים? לא על המצות, לא. אמרתי יש 6 פריטים, 3 מצד זה ו3 מצד זה. יש כאלה מצוירים כבר... לא להתייחס לציור. זה לא... אלה שציינו לא פתחו את השולחן ערוך. אם הם היו פותחים את השולחן ערוך, הם מציירים אחרת. טוב. כרפס ומלח זה זוג ראשון, מעל זה המצות. הזוג השני זה מרור וחרוסת, הזוג השלישי זה רוח וביצה. זהו. התלמידים לא היינו אוהבים ככה או שהיינו אוהבים לפי קבלה? לא יודע. טוב, בואו נתקדם בבקשה. עוד רק פרט קטן ואנחנו נעבור לנושא שלנו, ההגדה של פסח. גם זה נושא חשוב, כי אחרת אם לא נדע איך לבצע לפי ההלכה אנחנו עלולים לזייף. בקיצור, הדבר האחרון שאני רוצה להדגיש, למה צריכים 3 מצות. אז גם פה יש הרבה פרשניות, ישראלים, כהנים, לוויים וכו'. עוד פעם, מבחינת ההלכה, זה מה שמעניין אותנו, למה 3 מצות? 2 בשביל לחם משנה, 2 מצות, והאמצעית שאנחנו חוצים אותה, חצי ממנה למצוות מצה, והחצי השני לאפיקומן. כמובן, חצי מצה, אם מדברים על חצי מצה של מצות מכונה, היא ודאי לא תספיק אפילו לבעל בית עצמו, גם לכל המסובים, לכן צריך להכין רזרבה. צריך לקנות מצות שמורות, להעריך הערכה כמה ישתתפו במסובים, בהתאם לכך לקנות מספיק כמות שתהיה 4 קזטות לאכול בליל הסדר לכל המסובים, ואז תהיה רזרבה. וכשמחלקים מצות מצווה, וגם אפיקומן, מחלקים ממה שנשאר מזה שעל הקערה, אבל נעזרים ברזרבות, וזה הדבר הכי פשוט. מבחינת השיעור, וזהו, שאלות אחרונות, מבחינת השיעור, צריכים לאכול, מה זה שיעור כזית? מצת מכונה 3/4 מצה, זה נקרא כזית. 3/4 מצה. זהו, עכשיו כל אחד יעשה את החשבון לעצמו. כן, בבקשה. מה זה? יש מסובים הרבה, ועכשיו המצה... סוגים של מצות? או מה? לא, מסובים. יש הרבה אנשים. כן, נו. המצה שאתה חצית אותה לשניים. היא לא מספיקה לכולם, לא בסדר. מספיקה, אבל זה עכשיו אני עושה עוד מצה פה, ואפשר לחצות גם את אותם. לא חובה. אם, בוא נאמר ככה, אולי את שואלת שאלה גם מאוד חשובה, כמה לשים קערות? האם מספיק קערה אחת מרכזית? או צריך כמה קערות. מה שאני ממליץ זה ככה. תראו, מה שאני ממליץ, עוד פעם, אני אומר במקרה זה כל בית, כל משפחה לפי המנהגים שלה, אבל מה שמומלץ, אם כל המסובים הם בני המשפחה, ילדים, חתנים וכו',
מספיק קערה אחת אצל האבא, אצל ראש הסדר, והיתר ישימו לפניהם כדי שלא יצטרכו הרבה לעבוד. אפיקומן שאוכלים אותו בסוף? אותו דבר, זה מה שאני אומר, יכינו רזרבות מעבר למה שיש על הקערה, כדי שאפשר לחלק בקלות. אבל מבחינת צורת קערה, עריכת קערה, מספיק אחת מרכזית לכולם. אם מסובים כמה משפחות, נניח החליטו כמה שכנים, 4 משפחות החליטו לעשות סדר באולם אחד. פה רצוי שכל משפחה יהיה לה קערה משלה. כי בסופו של דבר הם לא משפחה אורגנית של בית אחד. כל משפחה היא בית אחר. לכן... איך עושים אח ואחות עושים למשל? איך? אח ואחות, כל אחד נעשו עם המשפחות שלהם. תלוי אם הם עושים כל אחד לכל... הם עושים או אצל ההורי החתן או ההורי הכלה. אצל האח עושים למשל, גם ההורי מתארי עכשיו. אני מסכים איתך, תלוי כמה הם. אם זה באמת הם רבים, שיעשו כל אחד קערה לעצמה. אם הם לא רבים, אז ברוב עם הדרת מלך, שכולם יהיו מרכזים מסביב לדמות המרכזית שמובילה את הסדר עצמו. זהו. טוב. עכשיו קורבן שכל אחד ייקח בסוף חתיכה ויציב. לא חתיכה, כזית. לא, שיהיה לו פרנסה לכל השנה. אני מציע שהגברת תכין לנו דף של סגולות. טוב, אני עכשיו עובר לנושא המרכזי שלנו, של הערב, זה אגדה של פסח. טוב, אני רוצה לפתוח את השיעור בנושא הזה, ואני רוצה להציג שאלה, תקשיבו טוב. בעצם אפשר לקרוא לשיעור הזה מבוא להגדה של פסח. תפתחי את ההוא, לא את זה. שלא יהיה קרוב הרב? בדיוק. לא קר לי, אבל אני סובל מכאבי ראש לפעמים. כן, בסדר גמור. כי פשוט אני רגיש בראש. טוב, שימו לב טוב. אפשר לומר ככה, אפשר להגדיר את השיעור הזה מבוא להגדה של פסח, ובאמת הדברים יתנהלו, אנחנו נלמד את הדברים בסגנון זה. אז אני, לא לפתוח, עכשיו כרגע לא לפתוח. כשאני אגיד לכם לפתוח, אנחנו נפתח. כרגע לפתוח את הראש. זה הכי חשוב. כן. בקיצור, אני רוצה להציג שאלה. שאלה מאוד מרכזית. לאיזה סוג יצירה ספרותית אנחנו משייכים את האגדה של פסח? אנחנו מכירים יצירות ספרותיות כמו הלכות, ספרי הלכה. אנחנו מכירים יצירות ספרותיות כמו מדרש ואגדה. אנחנו מכירים יצירות ספרותיות כמו עולם של מחשבה ומוסר. בקיצור, אותר הספרות היהודי הוא מאוד עשיר, מאוד מגוון. אתה יודע, מדרש. טוב, בסדר. אז אני מציע שאנחנו נמתין על הקו. בקיצור, אז השאלה היא לאיזה סוג יצירה ספרותית אני משייך את האגדה של פסח. אז כבר שמענו תשובה למדרש. אנחנו שמענו תשובה שהיא מכילה את הכל. בזה שהיא מכילה את הכל באמת יש לה גם אופי של הסידור. לכן גם הרבה, לא רק המחזור, אלא יש הרבה סידורים של כל השנה כמו תפילת החודש, שהאגדה של פסח משולבת שמה למשל. נכון, בסדר, כל התשובות האלה הן אפשריות, אבל אני רוצה להמליץ על תשובה אחרת. אם אתם ברשותכם כמובן. בואו, אני רוצה להציג שאלה נוספת, וכשנענה לשאלה הנוספת אנחנו נקבל תשובה לשאלה הראשונה. בואו נראה שאלה נוספת בנושא של ההגדה. הרמב"ם כותב בפרק 7 בהלכות חמץ ומצה. כותב הרמב"ם ככה: מצוות עשה של תורה לספר בניסים ונפלאות שנעשו לאבותינו במצרים בליל 15 בניסן. הוא מביא פסוקים, נדלג עליהם קצת, שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה. אז מצווה לספר, וגם פה יש שאלה, טוב אני לא רוצה לשאלה, אנחנו נתרחק יותר מדי, מספיק לנו השאלה שאנחנו נעמוד עליה. מאיפה לומדים שצריך לספר בליל הסדר? לומדים את זה מהפסוק והגדת לבנך. מכאן השם הגדה על שם המצווה והגדת לבנך. כלומר יש כאן מצווה של תורה לספר ביציאת מצרים וכו'. עכשיו בואו נשמע הלאה. איך צריכים לספר וכו'? מצווה להודיע על הבנים ואפילו לא שאלו שנאמר והגדת לבנך. ולפי דעתו של הבן אביו מלמדו. לפי דעתו של הבן, אז יש לנו כבר רמז ו4 בנים. כן? חכם, רשע, תם, אהבל וכו'. בקיצור, כל הטיפוסים נמצאים פה. בייחוד בדור שלנו, שזה דור פלורליסטי, אז בהחלט כולם יכולים להיות. יכול להיות שבליל הסדר אחד ימני, אחד שמאלי, אחד קומוניסט ואחד לא יודע מה. כל האפשרויות פתוחות. ועכשיו, כשצריכים לספר בליל הסדר, צריכים להתייחס לכל אחד מהבנים. גם אחד הבנים הוא מעצבן, הוא רשע. מה אנחנו אומרים בתשובה לבן הרשע? אף אתה הכה את שיניו ואמור לו. אומר אחד הפרשנים, לא כתוב תשבור לו את השיניים, רק תכה לו את השיניים, תוריד את החוט.
כלומר, דבר איתו בעדינות, אבל אל תתן לו פטיש על הראש, כן? על כל פנים, ולפי דעתו של הבן, הכוונה היא צריכים להתייחס לכל טיפוס וטיפוס לפי המעמד שלו. הלאה, אנחנו מתקדמים הלאה, ואם היה הבן גדול וחכם מודיע על מה שאירע במצרים וניסים שנעשו לנו וכולי, ואחרי כן המשנה מתנה ואומרת, עוד תנאי נוסף במשנה, כאשר האבא מספר לבן, ולא לבן אחד, אלא לכל הווריאציות ולכל הבנים שקיימים, הוא צריך לפעול לפי העיקרון, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. אנחנו נסביר את זה אחרי כן מה זה. הרמב"ם גם מביא את זה להלכה, וכיצד צריך להתחיל בגנות ולסיים בשבח וכו'. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. אנחנו רואים מהי המשימה. מהי המטלה בליל הסדר שמוטלת על האבא שהוא צריך להוביל בליל הסדר מצוות והגעת. אז הוא צריך לדעת את התכנים של מצוות ההגדה. הוא צריך לדעת מה זה מתחיל בגנות ומסיים בשבח. הוא צריך להתמודד עם הרמה של כל הבנים, כל אחד בתפיסה שלו, בעולם שלו וכו' וכו'. יבוא אדם ויאמר ככה, לא, אם אני הייתי כוללניק, אהלן וסהלן, אני מוכן להסביר, אין לי בעיה. אם לא הייתי למדתי בישיבה, בסדר כמור. אבל יבוא אדם ויאמר, מה אתם רוצים ממני? אני מוסכניק, אני חשמלאי, המקצוע שלי בהייטק, מה אתם רוצים ממני? כלומר, בליל הסדר, אם אתם שמים לב, יש פה הסבה מקצועית. האבא הופך להיות מורה, האב הופך להיות רב. אז הרבה אנשים יגידו, מה רוצים ממני? מה תורה מטילה עליי חובה שאני לא מוכשר? לא עברתי סמינר למורים, לא למדתי, מה רוצים ממני? זאת השאלה שהיא מאוד, רגע, לא קל לו עכשיו, שאלה מאוד רצינית, איך אנחנו מתמודדים עם זה? יבוא אדם ובאמת יטען טענה רצינית, מה אתם רוצים ממני? איך אני אעביר דבר כזה? עכשיו על פי, אמרתי, התשובה לשאלה הזאת, תהיה לנו תשובה לשאלה הקודמת. הרעיון שלי, ואני כתבתי על זה ספר שלם, זה תמצית מה שאנחנו נלמד עכשיו, הרעיון שלי שההגדה של פסח מבחינת יצירה ספרותית היא מערך שיעור. עוד פעם אני חוזר, ההגדה של פסח זה מערך שיעור, ואני אסביר עוד מעט. היא לא שייכת לעולם מדרש, יש בה הכל, נכון? יש בה הלכה, יש בה מדרש, יש בה סיפורים, אבל מבחינת יצירה ספרותית, מה האופי של ההגדה? האופי של ההגדה זה מערך של שיעור, ואני מיד אסביר מה זה נקרא מערך שיעור, איפה נמצאים כל המאפיינים, כל הסימנים של מערך שיעור וכו'. מי שרוצה לשאול פה, זה זמנות, אם לא אני אתקדם. מי שרוצה לשאול? לא, אז בואו נתקדם. אז אם כן, למה זה מערך שיעור? כדי לומר לאותו אדם שאומר, מה אתם רוצים ממני? אני לא גדלתי בעולם של הוראה, מה אתם רוצים ממני? אומרים לו, אדוני, אל תתרגש. חכמים עשו לך את הכל, אתה רק צריך לשבת לקרוא, זה הכל. אתה תראה שכל ההגדה, כמו שיעור, מדופלם, אתה תראה, יש כל הסממנים, אנחנו עד נבדוק את כל המאפיינים של שיעור, כל המאפיינים האלה מופיעים בהגדה, מה שנשאר לך לעשות, אתה יודע לקרוא עיתון, אז תקרא עכשיו הגדה, במקום לקרוא עיתון, זה הכל, הכל ערוך ומסודר לפניך. עכשיו, קצת סבלנות, אני רוצה לעבור על 8 מאפיינים של שיעור טוב, ואנחנו נראה שהמאפיינים האלה הם חשובים לכל מורה ומורה, בכלל בתחום עולם ההוראה, ואחרי כן לא נספיק כמובן לראות איך כל המאפיינים בולטים בהגדה של פסח, אבל הם קיימים, אבל לפחות אחד המאפיינים היסודיים אני כן אבליט, כי זה הנושא המרכזי שלנו. בואו נראה מה הם 8 מאפיינים שמאפיינים מבנה של שיעור טוב. מה שאני מבקש מכם, אתם תקשיבו למאפיינים האלה, תשימו לב, אחרי כן אני אכוון אתכם איך קל מאוד לזכור את 8 המאפיינים. כי באמת 8 המאפיינים לזכור זה לא פשוט, אבל בכל אופן אתם תופתעו לראות אחרי כן שאני אגיד לכם סימנים שקל מאוד לזכור את המאפיינים הללו. טוב, מה שאנחנו עושים עכשיו, 8 מאפיינים לשיעור קלאסי, ואני לא מדבר עכשיו על פסח רק. כל שיעור שהאדם הולך לתת, שיחה, הרצאה, לא משנה. לדעתי כדי שהוא יצליח, הוא צריך לעבור את אותם מבדקים, אותם 8 מאפיינים. המאפיין הראשון זה הכנת השיעור. אני חושב כל מורה או מורה, כולם יעידו על כך. יש הבדל אם אתה מכין שיעור ביום שגרתי, או שאתה צריך להכין שיעור כשהמפקח יצפה בשיעור שלך, או המנהל. אם המנהל או המפקח, אתה תעשה 7 נקיים, אתה לא תכין איזה שעה. אתה תכין איזה שבוע ימים לפני כן. ואתה תכין מפות וסרטוטים, ג'ינן וכל הסיפורים השלמים, אתה תפגין את הידע שלך. רואים עד כמה ההכנה היא מאוד חשובה. אז זה שלב ראשון הכנה, אף אחד לא מזלזל
האמת היא ככה, כל מורה לפני כל כיתה הוא צריך להכין, גם אני, כשאני כבר 40 שנה אני כבר מלמד ברוך השם מחשבת ישראל, אין שיעור שאני לא מכין לפחות מדפדף, אי אפשר בלי להכין. כשאני נותן הרצאות בהרבה מקומות, אני לא יכול לחזור על עצמי, ואני לא יכול לקחת הרצאה שנמצאת אצלי בקלסרים ולבוא לקשקש, כי זה ציבור אחר, אלו נסיבות אחרות, זה טעות לבוא ולומר אין בעיה, מה זה משנה, יש לי הרצאה מוכנה, אני רק שולף אותה מהמדף, זה שטויות וזה מתכון לכישלון. לכן אני אומר עוד פעם, ההכנה זה דבר מאוד מרכזי, לא לזלזל בדברים האלה. אז זה שלב ראשון, הכנה. המאפיין השני, לגרות את השומעים. יש הבדל אם מרצה מתחיל להגיד את הדברים שלו, מתחיל להגיד את הדרשה או את ההרצאה וכו' וכו', אל יתפלא שאחרי 5 דקות הוא יראה הרבה ראשים כבר שוכבים על השולחן. איך יוצרים גירוי? אתה צריך לחשוב תמיד שאלה מותחת. אם אתה עוסק בנושא שאתה יכול לחבר אותו לאקטואליה, תעלה בעיה אקטואלית, ואז אנשים יהיו דרוכים, מעניין מה אתה תגיד וכו'. יכולתי להביא הרבה דוגמאות של שאלות מגרות. על כל פנים, שיעור, שיחה, לא משנה מה, הרצאה, אתה חייב להתאמץ, לפתוח את השיעור בשאלה. התלמוד תמיד פותח בצורה כזאת, עמד השואל ושאל, ואז התחילו את הדיונים. אז כך כל הרצאה חייבים להציג שאלה, וכמה שהשאלה תהיה יותר אקטואלית, כמה שתהיה יותר מגרה, כמה שהיא יותר מעניינת, כמה שהיא יותר נוגעת לציבור השומעים, אתה פשוט קנית את הקהל, עכשיו הם מחכים למוצא פיך לראות מה אתה הולך להגיד. זה הגירוי. השלב הבא זה דו-שיח. למשל השיעור שאני נותן לכם עכשיו זה שיעור לא טוב. למה? כי אני כל זמן רק מדבר. כן? אבל כשמעבירים שיעור בכיתה אסור להעביר שיעור רק המורה מדבר. הוא חייב לבנות את השיעור שבשלבים מסוימים הוא ידבר, ישאל את התלמידים, ידפדפו וכו'. הדו-שיח הוא מאוד חשוב. אל תהיה רק הרצאה חד צדדית שאתה רק מדבר חד סטרית וכו' וכו'. לכן הדו-שיח הוא מאוד מאוד חשוב וכו'. בעיה אחרת שמאפיין רביעי זה נושא של המחשה. חשוב מאוד כל נושא, כמה שאפשר להוריד אותו לשפת המעשה. אני אביא כמה דוגמאות מה זה מושג של ההמחשה, וההמחשה זה הכלי הכי יקר איך להקנות את הרעיונות. נניח מורה שמלמד הלכות ברכות, למה שלא יעשה עבודה מאוד מעניינת? אתה מתחיל ללמד הלכות ברכות, תביא סלסילה מהבית, תביא ירקות, תביא פירות מסוגים שונים, תביא ברכות שברכתם בורא פרי אדם ושהכל, תשים את המגש על השולחן, ועכשיו תגיד לתלמידים, אנחנו רוצים עוד היום הלכות ברכות. בואו תקרא לאחד התלמידים, תגיד לי, אתה יודע איך לברך? ואז אתה תבחן אם הם יודעים את הסדר, מגע, אש וכו'. בצורה כזאת. אני יודע שאחד הרבנים הלך לבחן לרבנות, אומר לו הבוחן, תשמע, אני לא רוצה להטריד אותך. הלך הביא לו את המגש הזה מוכן, אומר תתחיל לברך. ככה הוא בחן אותו לרבנות, אם הוא יודע הלכות או לא יודע הלכות, זה הדבר הכי פשוט. ההמחשה זה הדבר הכי חד. מספרים, מה זה? נכון, נכון. אני לא יודע אם זה היה במחזור שלכם, אבל בכל אופן היה פעם עשה לך רב באולפנת צביה. לא יודע אם זה בתקופות שלכם. אבל היה מצב של עשה לך רב, קיבלתי את השאלות, בין השאלות שקיבלנו שיהיו, מה הדין קטניות, אשכנזים, ספרדים, מה המנהגים וכו' וכו'. מה אני עשיתי? לקחתי 6 שקיות קטנות מהבית. בשקית אחת הכנסתי חיטים, בשקית אחת שעורים, שקית אחרת חילבה, כמון, כל זנג'ביל, כל התבלינים למיניהם, והבאתי אותם לכיתה, אמרתי, בואו תזהו בבקשה, מי יודע מה זה חיטה, מה זה שעורה, מה זה כמון. מתברר, איך אתם אומרים, עמי ודמה, אף אחד לא יודע כלום. אז אמרתי, איך אתם רוצים לברור קטניות, אם אתם לא יודעים מה זה קטניות? אני זוכר, היינו מטעם הצבא, עשינו הכנות הסדר באשדוד, בחיל הים. זוכר את זה עד היום. ישבנו כמה נציגי הרבנות, 6 אנשים מסביב לשולחן גדול, לקחו שק אורז, שפכו אותו על השולחן, מתחילים לברור, וצריכים לבדוק כמה שקי אורז כאלה. בודקים, בודקים, בודקים. פונה אליי אחד ואומר לי, תגיד לי, איך נראה את החיטה? אמרתי, אשרח ולטיף. יודעת מה זה אשרח ולטיף? לא משנה. על כל פנים אמרתי, אם אתה לא יודע מה זה חיטה, אז שפו. קח את הרגליים, לך תעבוד בצעירים במטבח. ואז היינו צריכים להחזיר את כל חצי שק שכבר עשינו, לברור מחדש. כי אם לא יודע מה זה חיטה, מה הוא עשה? לך תדע מה הוא עשה. זאת אומרת, ההמחשה... לפני פסח אתה מדבר? כן, לפני פסח. היום נדמה לי אין כבר קטניות.
יפה, בסדר, אבל הייתה תקופה שאנחנו, נכון, שמעתי את זה רק השבוע, זה איזה קטע, אני גם עברתי שנים, היו תקופות שאנחנו ביררנו עורף. טוב, דוגמה נוספת של המחשה, וכדי שנוכל להתקדם, אישה אחת באה בערב שבת, מתוך לחץ, שעה לפני כניסת שבת, באה אל הרב, כבוד הרב מביא חלק של עוף. מה זה הרב? תראה, יש בו בעיה, לא יודע אם זה כשר, לא כשר וכו'. הרב מחזיק את החלק של העוף, הוא יודע את ההלכות בשולחן ערוך, אבל הוא לא יודע מה הצורה הזאת של החלק של העוף. הוא לא היה בבית המטבחיים, הוא לא ניתח, הוא לא ראה עופות באופן מעשי, אז אין לו את הצד הפרקטיקה. הוא יושב נדהם לבוך, הוא לא יודע מה להגיד, הוא מתבייש להגיד לה שהוא לא יודע מה זה. הרב מציצה מהמטבח, והיא אומרת, סליחה כבוד הרב, מה עם הקורקבן הזה? זה הקורקבן הקדוש, עכשיו אין לי בעיה, אני עכשיו יכול לפסוק את ההלכה. אבל זה אתם רואים, כשחסר המחשה, חסר פרקטיקה, אז כל הטעם של הידע שלך בעצם לא יכול לפעול, כי אתה לא מכיר את הדברים, אתה לא מכיר את הנתונים בשטח. זה חשוב מאוד, הנקודה של המחשה, צריך להיות במהלך השיעור. אנחנו עוברים הלאה, המשך המאפיינים הללו. רגע, לא, מחילה. המאפיין הבא, אחרי שנגמור את שמונת המאפיינים, אחד זה חמץ בפתח השאלה שלך. המאפיין הבא זה שילוב יסודות שונים. זאת אומרת, לא משנה מה השיעור שלך, טוב, בשיעור שלומדים חומר לבגרות וזה באמת קשה לתמרן, אבל אם אתה נותן הרצאה או שיחה לפני ציבור וכולי, אתה חייב לקחת בחשבון לשלב הרבה יסודות. מה הכוונה לשלב הרבה יסודות? החז"ל אומרים, רבי מאיר היה אחד המגידי שיעור הנפלאים. איך הוא היה מחלק את השיעור? שליש בהלכה, שליש באגדה ושליש סיפורים. היה מספר סיפורי משלי שועלים וכל מיני סיפורים, ואז האנשים היו מתרתקים. יש אפילו סיפור על אישה אחת שנמשכה לשיעור שלו בליל שבת, מי שידע את הסיפורים וכולי, לא נעריך בזה. על כל פנים, זה הכוונה, האומנות לשלב בשיחה לא רק את הרעיון המחשבתי, תנסה למצוא אם אתה יכול לשלב סיפור. אפילו אני אומר לך, הרבה פעמים גם מתאמץ לחפש בדיחות. אם אני יכול לספר בדיחה באמצע ההרצאה, זה מעורר חצי מהנרדמים שעכשיו יכולים להגיד, מודה אני לפניך שחזרת בי נשמתי. מה זה? כן, נכון. על כל פנים שילוב, נכון, רבי עקיבא היה פתח את השיעור במילה דבדיחותא וכולי. זה הרעיון של שילוב יסודות שצריך להופיע, כמו שאמרתי, לפחות בהרצאה, בשיחה, בשיעור, מאוד מאוד חשוב הרעיון הזה של שילוב יסודות שונים וכולי. אחרי כן, אנחנו מגיעים כאן למאפיין העיקרי, שעל זה נדבר אחרי כן בהרחבה, מהלך של שיעור, מהלך של שיחה, מהלך של הרצאה. אסור באיסור מוחלט שההרצאה או שיעור תהיה אוסף של דברים. תשימו לב, יש הרבה דרשנים מתחילים לדרוש, ואז הם משחקים אותה כמו, סליחה רגע מה הביטוי, עוד אני אזכר אחרי כן. על כל פנים, הוא מתחיל בנושא מסוים, עובר לנושא אחר, עובר לעוד נושא ועוד נושא. אנשים אומרים, מה הוא רוצה? לאן הוא מוביל אותנו? לא יודעים לאן הוא רוצה להגיע. יש איזה משחק, טלפון שבור, לא? משחק של טלפון שבור, הוא מתחיל במשפט אחד, ובסוף הוא גומר בג'הנם, הוא גומר בעולם אחר לגמרי. אסור שההרצאה תהיה מבולבלת, אוסף של דברים, אוסף של רעיונות שהם לא מתחברים אחד לשני, שאנשים אוכלים את עצמם. אני לא מבין מה הוא רוצה ממני, בסופו של דבר, ואתה מסכם. מה הוא אמר בסופו של דבר? לכן, צריך שכל שיעור יהיה לו מבנה, יהיה לו מהלך רעיוני, פתיחה, אחרי כן מתח של התפתחות העלילה, אחרי כן סיכום, גיבוש הרעיונות וכולי. אני עכשיו הוצאתי מאמר, אני מקווה שיפרסמו אותו, איך צריך לבנות שיעור, מה המבנה של שיעור, מבנה של הרצאה וכולי. כל זה קשור למושג של מהלך שיעור. מהלך שיעור חייב להיות, כמו שאמרתי, בנוי מגדל לתלפיות, כמו שאמרתי, עם כל השלבים הנדרשים. אחרי כן עוד שני מאפיינים נוספים במבנה של שיעור טוב. שיעור טוב צריך להיות גם חיות, כלומר דינמיות בכיתה, לעורר את כולם, להפוך את הכיתה לכיתה פעלתנית. הרבה פעמים התלמידות שלי זוכרות, אחת יושבת שם, אני תמיד אומר, את בעזרת נשים שם, תרימי את הראש, ואת יודעת איפה אנחנו נמצאים עכשיו, סתם כדי לעורר אותה. או על כל פנים, כל מיני טריקים, כל מיני פטנטים כאלה,
ליצור דינמיקה וחיות בשיעור. מה זה? נכון, זה השלב של חיות. בסופו של דבר אנחנו מגיעים בסוף, המאפיין האחרון זה ההישגים, מה באמת נשאר אצל השומעים, אצל התלמידים. בסופו של דבר, מכל מה שאנחנו שומעים, מוריי ורבותיי, תזכרו, מכל מה שאנשים שומעים, אם נשארים 20% זה טוב. למה? אתה יכול לבדוק בדיקה פשוטה. תשאל שבוע אחרי זה, על מה דיברנו בשעה שעבר? אנשים לא יודעים על מה דיברנו. לפעמים אתה יכול להגיד, טוב, תנסה להתאחר, איזה משפט אחד. אני שולח לפעמים הרבה פעמים לבית כנסת, מי שמלא מקום שלי. ואז אני שואל אותם אחרי שבוע, על מה דיבר המרצה? לא יודעים, לא זוכרים. אז תנסה להתאחר משפט אחד לפחות. זה בעיה מאוד רצינית. לכן ההישגים, מה נשאר, זה אחד הדברים החשובים. כמובן זה הכל מותנה בכל המאפיינים. עכשיו תנסו לעשות סוויץ', מי שכתב את הדברים. נסו למצוא ראשי תיבות בשמונה המאפיינים הללו. לא. בראשי תיבות של המאפיינים. הגדה שמחה. נכון. שמתם לב? הגדה שמחה. רגע. הרבנית קרן, בסדר? הרם קרן ישראל עמך. יש פה בהגדה הזאת, יש לי פה הרבה נושאים עם טבלות, עם פטנטים כאלה, עם ראשי תיבות. כלומר, עשיתי קצת שיעורי בית נוספים, לא רק לכתוב דברים, אלא לנסות למצוא לזה גם צימוקים. מבנה, סימול, מרכיבים, וזה דבר יפה, וזוכרים את זה להרבה פעמים. אני יודע שלמשל, אנשים אומרים לי, כן, אנחנו זוכרים את ההרצאה שלך לפני 30 שנה, אגדה שמחה. 30 שנה, זה יכול לזכר בראש, אגדה שמחה, זה קל מאוד לזכור את הדבר. טוב, אנחנו עכשיו נתרכז, יש לנו עוד 10 דקות, רבע שעה. מה? לא, אל תדאגי, יהיה בסדר. בסדר. אנחנו עכשיו נתרכז מכל 8 המרכיבים שנגענו בהם. יכולתי להראות לכם שכל 8 המרכיבים האלה נמצאים בהגדה. אמרתי שההגדה היא מערך שיעור. בואו אולי סתם ברפרוף, יש לי פה הטבלה מסודרת לפניי, אני לא רוצה אבל להאריך בזה, אבל הכנות, אנחנו עושים את ההכנות לקראת ליל הסדר. בהלכה כתוב יכין למקום מושבו, יכין זה, יכין וכו'. אז בשלב של ההכנה מופיע כבר בשולחן ערוך. הגירוי מופיע, השאלות, כמה דברים אנחנו עושים בליל הסדר כדי לעורר את התלמידים שישאלו. עד כדי כך ההלכה קובעת, אם אין לו בן, אשתו תשאל אותו. אם אין לו אישה ולא בן, שהוא ישאל את עצמו. מה תשאל את עצמו? ריבונו של עולם, אני מדבר עם עצמי, ואתה צריך גם להציג שאלה? כן אדוני, אתה צריך להציג שאלה. אם אין לך שאלה, אז אין לך עניין, אז לא אכפת לך מכל העניין. אתה צריך לשאול אפילו את עצמך. כלומר, תראו עד כמה הצד הזה של הגירוי, להציג שאלה הוא נושא מאוד מאוד מרכזי. אחרי כן אמרנו גירוי דו-שיח, באמת ההגדה היא דו-שיח. גרסקור רצוי לחלק חלקים, חלק אחד לכבד, אחד יקרא קטע זה ואחד יקרא קטע זה וכו'. אבל כל המבנה הוא כזה, הבן שואל והאבא עונה, ואחרי כן במהלך הסדר, אז יש כאן דו-שיח כל הזמן, חוץ מזה שיש מצווה להגיד דברי תורה בליל הסדר, וזה ינוהל על זה דו-שיח. מי שעורך את הסדר ידאג לכך שיהיו כאלה שיכינו שאלות, יהיו כאלה שיכינו דבר תורה, ואז מתנהל דו-שיח כל הזמן בתוך הליל הסדר שלנו. הנושא של המחשה זה דבר יוצא מגדר הרגיל. שימו לב, כל מה שאנחנו עושים בליל הסדר, אם זה אכילה, ישיבה, שתייה, דיבור, כל זה המחשה. כל זה מסביב לליל הסדר, כל זה זה מצוות. אנחנו אומרים מרור זה על שמה, מצה זה על שומה וכו'. כלומר, כל הפעילות שלנו בליל הסדר זה המחשה אחת גדולה. אחרי כן שילוב, בהגדה אנחנו מוצאים חלק הלכתי, חלק סיפורי, ויש אצל כל מיני קהילות אצל התימנים יש מחבר, ואצל המרוקאים יש משהו בסגנון שלהם. זה הסגנון של השילוב, כלומר אנחנו משלבים הרבה יסודות. כל אלה שנמצאים בסדר זאת כיתה פעלתנית, כולנו פעילים, כולנו עוסקים, כולנו שותים, מסיבים וכו' וכו' וכו'. בסוף מה ההישגים? ההלל. הסוף ההגדה מסתיימת עם ההלל, זה ההישג, להלל את הקדוש ברוך הוא וכו'. עכשיו אמרתי אנחנו נעמוד על הדבר העיקרי, וזה מהלך ההגדה, זה בעצם
הנושא המרכזי בהגדה של פסח. בואו נראה מהו השלד שעל פיו בנויה ההגדה של פסח. אז עוד פעם אני חוזר, מה אנחנו עכשיו הולכים לעשות? מתוך 8 מאפיינים אנחנו עומדים על המאפיין המרכזי, וזה מהלך רעיוני. שנכון יש לנו הגדה, אבל כמו שאמרתי, ההגדה זה לא אוסף, לא אוסף של פריטים ולא אוסף של מקורות, זה טעות לחשוב בצורה כזאת. עכשיו בואו נראה ראשית כל, איפה הבסיס, איפה הגרעין, השורש של ההגדה. זה נמצא למעשה במשנה בפסחים ובחתיכת גמרא קטנה, ואחרי כן על פי זה חכמים בנו לנו את מערך השיעור בצורה נפלאה. אז בואו תשמעו קצת את הרקע הכללי במשנה, ואחרי כן אנחנו נעבור להגדה עצמה. כן, בבקשה. רק רציתי להגיד שהגדה נשמע לי כמו נבואה, כל הסיפור של ההגדה. לא משנה. לא, אני לא יודע אם דווקא נבואה, דווקא זה ריאלי. הצד הריאלי של החיים. טוב, אז בואו נשמע עד הסוף, אולי נתחיל להתנבא בסוף השיעור, נראה. אין בעיה. טוב, בקיצור, המשנה במסכת פסחים, מי שרוצה, ככה אצלי כתוב, דף קט"ז עמוד א', זה משנה וגמרא מסכת פסחים. פה יש לנו את השלד של ההגדה. ההגדה יכולה להיות אולי 15 דפים, פה זה נמצא קטע קטן, חצי עמוד, אבל תראו איך השלד בני. מזגו לו כוס שני, וכאן הבן שואל, ואז המשנה מביאה את 4 שאלות. אחת השאלות נוהגת כשהיה קורבן פסח, אז שואלים קורבן פסח, אין לנו קורבן פסח, אז יש שאלות אחרות, אבל כל פנים מביאים את 4 שאלות. עכשיו, הוא לפי דעתו של הבן אביו מלמדו, מה שהרמב"ם כתב, הנה לקח את זה מהמשנה, לפי דעתו של הבן אביו מלמדו, ומתחיל בגנות ומסיים בשבח. עוד מעט נסביר מה זה מתחיל בגנות ומסיים בשבח. זה פסקה אחת במשנה. פסקה שנייה במשנה, ודורש מארמי עובד אבי עד שגומר את כל הפרשה כולה. אחרי כן, אחרי הקטעים האלה, יש לנו משנתו של רבן גמליאל. רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר 3 דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. זאת אומרת, שימו לב, הבסיס הראשוני, הגרעין הראשוני של ההגדה זה בעצם 3 חלקים. שאלה ותשובה, שאלה הכוונה 4 שאלות, אבל הכוונה שאלה ותשובה. התשובה צריכה להיות בנויה, מתחיל בגנות ומסיים בשבח, עוד מעט נסביר את הדברים האלה, אבל זה גוש אחד בהגדה, שאלה ותשובה. הגוש השני זה דרשה, דורש מארמי עובד אבי. ארמי עובד אבי וירד מצרימה וארנונו וכו', כל 4 הפסוקים שנמצאים בפרשת ביקורים, זאת הדרשה. ואחרי כן משנה של רבן גמליאל, באמת המשנה מופיעה בהגדה של פסח. רבן גמליאל אומר, כל שלא אמר 3 דברים בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה, מרור וכו' וכו'. עד כאן בעצם יש לנו במשנה או בהגדה אוסף של דברים. כדי שנראה שאין כאן אוסף, אלא יש כאן מבנה חכם, יש כאן מהלך רעיוני מאוד יפה, אז בואו נקשיב לשלב הבא. אני בכוונה רוצה להתחיל דווקא ממשנת רבן גמליאל, זה יותר קל כדי ללמוד את הרעיון עצמו. מה רבן גמליאל אומר? רבן גמליאל אומר ככה, כל שלא אמר 3 דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובתו, ואלו הן פסח, מצה, מרור. עכשיו זה לא הכוונה רק להגיד את 3 המילים, הוא בעצמו כותב, פסח על שומה, על שפסח מקום, על בתי אבותינו במצרים. מצה על שומה, על שנגאלו ולא הספיק בצריכם. מרור על שומה. כלומר, רבן גמליאל אומר, אתה צריך להגיד את 3 המילים, אבל תסביר מה מסתתר מאחריהם. אלה 3 ערכים נפרדים. ערך של פסח, הכוונה קורבן פסח, ערך של מצה וערך של מרור וכו' וכו'. עכשיו, ההסבר שלי, מה הרעיון שמסתתר אחרי משנתו של רבן גמליאל? ואתם תראו שהרעיון הזה הוא המהלך הרעיוני של כל ההגדה כולה. אז בואו נקשיב טוב לגבי המהלך הרעיוני של רבן גמליאל, ואחר כך נלביש אותו על כל ההגדה כולה. מה שאני רגיל להסביר זה ככה. ליל הסדר הוא בעצם יום ההולדת של עם ישראל. תרצו, יום העצמאות, ליל ההולדת של עם ישראל. מה הנושא המרכזי בליל הסדר? מה הנושא המרכזי בליל יום ההולדת? כמובן עם ישראל. לאן זה מחבן אותנו? נו, מה אתם אומרים? מה? יפה מאוד, אנחנו מתחברים עם השיעורים שלנו ברב קוק, שמחשבתן של ישראל קדמה. יפה, שמתם לב איך הגענו מהדלת האחורית? יפה. עכשיו,
הנושא המרכזי באמת בליל הסדר זה עם ישראל. מה זה עם ישראל? כיוון שבליל הסדר כל שנה אנחנו חוזרים על יום ההולדת, אנחנו צריכים להסביר לדורות הבאים, לכן חשוב שהבנים תופסים פה את המקום המרכזי, זה הדור הבא, דור ההמשך. אנחנו צריכים להסביר להם מה זה עם ישראל, מה מייחד את עם ישראל מכל משפחות האדמה, במה אנחנו שונים מכל אומה ולשון. זה ההזדמנות, בליל הסדר שכולם נמצאים. ואז מה אנחנו צריכים להסביר? בכל אומה ולשון יש 3 מרכיבים יסודיים. 3 המרכיבים האלה קיימים בכל אומה ולשון, הם קיימים גם בעם ישראל, אבל בעם ישראל המרכיבים האלה הם בעלי ייחוד מיוחד במינו. 3 המרכיבים הללו הם ככה. המרכיב הראשון זה המרכיב הפיזי, מרכיב פיזי, זאת אומרת העם, המדינה, הטריטוריה, כל הנכסים הלאומיים של העם, אם זה חקלאות, צבא, כל הצד הגשמי, זה המרכיב הפיזי של עם. המרכיב השני זה המרכיב הרוחני. מרכיב רוחני, קרי, דת, תרבות, אומנות, כל נכסי הרוח. שני אלה, הנכסים הפיזיים והלאומיים והנכסים הרוחניים הם בבחינת גוף ונשמה. עם שיש לו את הגוף ואת הנשמה הוא עם נורמלי. עכשיו מה הדבר השלישי? הדבר השלישי זאת הדרך ההיסטורית. מה הדרך המיוחדת, מה מאפיין את העם הזה במשפחת העמים, וזאת הדרך ההיסטורית. לדעתי זה מה שאמור משנתו של רבן גמליאל. מה פירושו של דבר? פסח, הכוונה קורבן פסח. קורבן פסח מסמל את הצד הפיזי של עם ישראל. הקורבן לקוח מהשה. עם ישראל נמשל לשה. אומר הנביא ירמיהו, שה פזורה ישראל. אנחנו כבשה קטנה בין 70 זאבים. זה עם ישראל. לכן, שימו להם מהם ההלכות בקורבן פסח שיש להם משמעות מאוד מאוד חשובה, מאוד סמלית. ראשית כל התורה מדגישה בקורבן פסח, בבית אחד יאכל ואם ימעט הבית. אומר הרב הירש, איפה נוסדה המשפחה? איפה נוסד התא המשפחתי? פה בקורבן פסח. כי המושג ראשון בית, אנחנו מוצאים אותו המון בקורבן פסח, וקורבן פסח חייב להיאכל בחבורה. גם היום כשאוכלים את האפיקומן והרבה דברים, שימו לב מכל החגים כולם, באיזה חג יש תחושה משפחתית כולם צריכים להתאסף? בליל הסדר. זה לא קורה בהרבה חגים. בליל הסדר יש מין מסורת כזאת, איזה מין, אני יודע שהיו אנשים שהיו יוצאים לחוץ לארץ הקרובים שלהם, כדי בליל הסדר להיות יחד. בסוכות לא יחסו דבר כזה ולא בשבועות. בליל הסדר יש מין נימה כזאת של רצון להתאחד, כל המשפחה וכולי, וזה המאפיינים של קורבן פסח. עוד מאפיינים בקורבן פסח חוץ מבית, התורה אומרת ועצם לא תשברו בו. אנחנו צריכים לראות את השה בשלמותו. דבר נוסף, אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל כי אם צלי אש. מה ההבדל בין מבושל לבין צלי? כשמבשלים בשר הוא מתפורר, ככל שאתה תבשל אותו הוא יתפורר. הצלי, אדרבה, הוא מתחזק, הוא מתגבש יותר. זאת אומרת, כל הסימנים בקורבן פסח מסמלים את האחדות, הבית, הצלי, לא לשבור עצם. לדעתי מה הרעיון? הרעיון הוא כזה, וחבל שאין לנו את הרעיון הזה היום. אנחנו עם קטן במשפחת העמים. אנחנו אומה קטנה בים של שנאה. אומרת התורה, כדי שתוכלו להחזיק מעמד, אתם צריכים את האחדות. בלי האחדות, תדעו לכם שאתם עלולים להתפורר. לכן קורבן פסח, שהוא כנגד הגוף, סוד הקיום, סוד ההישרדות, כוח העמידה שלנו, בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, זה סמל האחדות. לכן קורבן פסח מסמל, כמו שאמרתי, את הצד הפיזי של עם ישראל. המצה מסמלת את הצד הרוחני של עם ישראל. כך אומר הרב קוק, מה המאפיין של המצה? אם ניקח את כל סוגי המאפים למיניהם, לא משנה, זה לחם שחור, לבן, עוגות, לחמניות, חלות לשבת, כל סוגי המאפים, יש בהם, אתה יכול לספור 20 מרכיבים. בעוד שהמצה רק 2 מרכיבים, קמח ומים, שום דבר אחר לא. אומר הרב קוק, מה זה בא לסמל? הנשמה היהודית צריכה להיות טהורה לחלוטין, שום תערובת של תרבות זרה. כל תערובת של תרבות זרה זה חמץ בנשמה היהודית. לכן, אם הקורבן פסח מסמל את הגוף של עם ישראל, המצה שהיא זכה, נקייה, טהורה, שום תערובת אחרת מסמלת את הנשמה היהודית שהיא צריכה להיות נקייה משום השפעות זרות, שום תרבויות אחרות וכו' וכו'. אז יש לנו את הסמל של הגוף ואת הסמל של הרוח, זה גוף ונשמה.
מה מסמלת הדרך בעם ישראל? המרור. רבת סררוני מן נעוריי יאמר לה ישראל, על גבי חרשו חורשים האריכו למעניתם. זה המרור. אז הנה עכשיו הבנו מה רבן גמליאל רוצה. אז כשרבן גמליאל אומר כל שלא אמר, זה לא רק לומר, אלא גם לפרש מה הרעיון, מה מסתתר אחרי זה וכו' וכו'. עכשיו בואו נחזור להתחלת ההגדה, ותראו שהציר הזה הוא הציר הקובע את כל המבנה של ההגדה. אמרנו שההגדה בתור מערך שיעור מתחילה בשאלה, נכון? השאלה זה הגירוי. מה התשובה? התשובה בנויה ככה, שימו לב. איך התשובה בנויה? מתחיל בגנות ומסיים בשבח. שימו לב מה הגמרא אומרת, תקשיבו. הגמרא אומרת, מהי בגנות? מה הוא צריך להגיד כשהוא יגיד בגנות? איזה גנות הוא יגיד? יש לנו שתי תשובות בגמרא. רב אמר, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ושמואל אמר עבדים היינו לפרעה במצרים. שתי גנויות. גנות אחת עבדים היינו לפרעה, גנות שנייה מתחילה עובדי עבודה זרה. תעשו חשבון פשוט מאוד. עבדים היינו זה שעבוד פיזי, זאת הגנות הפיזית, איך התחלנו? מה הייתה ההתחלה שלנו? עבדים היינו. עכשיו הגנות הרוחנית, מי היה סבא שלנו? תרח, מתחילה עובדי עבודה זרה. יוצא שיש לנו כבר עבדים כנגד הגוף, מתחילה עובדי עבודה זרה כנגד מה? כנגד הרוח, ואחרי כן ודורש מארמי עובד אבי זה כנגד הדרך, המרור, נכון? הרי לבן ביקש לעקור את הכל, אז הנה לנו חצי מההגדה כבר בידיים שלנו. מה זה חצי בהגדה? אמרנו התשובה של עבדים, התשובה של מתחילה עובדי עבודה זרה, ואחרי כן הדרשה. כמובן, עכשיו תקשיבו טוב, וזה עונה על השילוב. בשלושת החלקים האלה אנחנו משלבים עוד דברים נוספים. כשאנחנו אומרים עבדים היינו, אז כנגד 4 בנים דיברה תורה, אבל הכל זה כבר תוספות להעמיק את אותם 3 חלקים. אבל מבחינת השלד העקרוני, יש לנו גוף, נשמה ודרך. אז זאת החטיבה המרכזית של ההגדה. מה החלק השני של ההגדה? משנתו של רבן גמליאל. שמתם לב איך התחברנו? אחרי זה, אחרי הדרשה של ארמי עובד אבי, דיינו כל החלקים האלה, אנחנו מגיעים למשנתו של רבן גמליאל, עוד פעם אותם 3 דברים. יוצא ובכן, כל מה שעסקנו במשך חודש ימים, מה הנושא המרכזי, מה הרב קוק מחדש, מה חז"ל מחדשים לנו במדרשים, עם ישראל הוא הציר המרכזי של ההוויה כולה. תראו זה פלא שזה מופיע גם בהגדה של פסח, ואני אראה לכם עוד פלא שזה מופיע גם בהרבה דברים בשיעורים הבאים, אבל זה מה שחשוב עכשיו לראות את הדברים בצורה מאורגנת. כן, אם יש שאלות בבקשה. איך הגעת לזה שהוא ההוויה דווקא מבחינה? לא הצלחתי להבין. לא יודעת אם זה מקושר איך בהגדה רואים שעם ישראל, חסר לי החיזוק של החיבור. לא, כי אמרתי מה זה מסמל. גוף נפש נכון. אחרת איזה פרשנות יכולה להיות? מה יכול להיות פרשנות אחרת? כלומר, צריך להתחיל מרבן גמליאל, שם זה יותר קל. קורבן פסח אמרתי, הבנו למה זה מסמל את הגוף הלאומי, יפה. המצה מסמל את הרוח, יפה. המרור את הדרך, נו מה הבעיה עכשיו? אז יש לנו 3 מרכיבים בעם ישראל. עכשיו חזרנו ואמרנו שהחלק הראשון של ההגדה, התשובה עבדים והתשובה מתחילה. עבדים היינו זאת הגנות מבחינה פיזית, והמתחילה עובדי עבודה זה הגנות מבחינה רוחנית, ואחרי כן דורש ארמי עובד אבי, זה הדרך. המנוול הראשון שרצה לחסל את עם ישראל זה ארמי עובד אבי. אז זה בדיוק אלה 3 המרכיבים של ההגדה של פסח. וזה בעצם בדרך של עם ישראל. כן, כלומר השלד המרכזי זה עם ישראל, זה הנושא המרכזי של ליל הסדר. עכשיו רגע, לפני שאנחנו מתפזרים, בואו נראה השיעורים הבאים לפחות מיד אחרי פסח. תדע לך שענית לי על השאלה, כן, בבקשה. למה שאומרים בחודש אלול למלך בשדה, ואני לא הבנתי אף פעם, ככה אומרים את זה. איך הגענו לפה? לא משנה, תכף תראה. וחסל כאילו, על זה אנחנו רוצים בעם שלהם שכתוב, והמלך בשדה. לא הבנתי שישראל הוא זה שקדם כאילו לתורה. אין בעיה שהוא בשדה. בדיוק, כי החשיבות זה לעם ישראל. בדרך כלל זה המשל, אני חושב בעיקר לחסידות חב"ד, דרשו השם